מה שקורה במלחמה הזו יוצר מציאות משני כיוונים, שני כיוונים שונים. מצד אחד יש צורך של הצבא להוסיף עוד כוחות ועוד מסגרות. אנחנו נעלה את השירות הסדיר ל-36 חודש, לכולם, מה שהיה עד לפני כעשור, קצת פחות. ומצד שני, נאריך את שירות המילואים עד ל-40 יום בשנה, על מנת להחזיק את הקווים. באיו"ש, להיות ערוכים למלחמה ולהתכונן בצפון, ולהשלים את המשימות שיש לנו במרחב עזה. אנחנו מכבדים, לא רק אני חושב שכל הציבור בישראל, אבל בוודאי מערכת הביטחון וממשלת ישראל, מכבדים את החשיבות ואת הצורך של הלימוד. והדוגמה של מי שנמצא כאן, זו הדוגמה הטובה ביותר והפשוטה ביותר לעניין, ואני חושב שהיא גם סוללת דרך מבחינת ההתפתחות בתוך צה"ל וגם בתוך החברה הישראלית. זה תמיד טוב. אז ההערכה שלי שאנחנו נלך עם הדבר הזה צעדים קדימה, ואתם דוגמה טובה לעניין, ואני מברך אתכם על זה. אז תודה רבה לכולם, הרבה הערכה, שיהיה לכם בהצלחה בפעילות במרחב הצפוני של עזה. כל טוב. תודה רבה.